לדבר על בדיקת שתן. קודם כל, אתה עושה בדיקת שתן, נותנים לך כוסית, עושה מה שעושה, ממתין. לא מוסר ישר, קודם כל נותנים לך להתבוסס בשתן של עצמך. אתה נכנס לאחות, ההיא עוד יש לה דרישות, זה מהיום בבוקר, לא זה מבציר 95. בואו נעלה לשיניים. כשהולך לשיננית, היא תמיד מסבירה לך איך לצחצח את השיניים, אתה ישר אומר לעצמך, די, באמת מהיום אני מקפיד על השיניים בטירוף. צחצוח אחרי כל ארוחה, חוד דנטלי. הכל יום אחרי זה אתה נרדם עם פסק זמן בפה, שציות, צחצח באוגוסט. עכשיו, מה הקטע שהרופא שיניים תמיד מתחיל את הסמולטוק איתך, רק אחרי שהוא תוקע בך את כל המכשירים, מרדים לך את הלשון, שם לך שואב רוק, צמר גפן בחניכיים, ואז, אז מה, יש תוכניות חדשות? אני אוהב מאוד להסתובב ברשת פארם, לא חשוב שמות, לא אזכיר את שמה, אבל אני אוהב להסתובב ולא לקנות הרבה פעמים. עכשיו, זה נורא מביך, למה? כי אתה חייב לצאת דרך הקופות, ואז כולם מסתכלים עליך עם פרצוף של גנב, אז מה אתה עושה? אתה מרגיש צורך למלמל משהו, אז אין פה שמפו לאיגואנות, ואתה עולה. מישהו פה הולך לפסיכולוג? אני הולך לפסיכולוג, אבל פסיכולוג רגיל, לא פסיכולוג של קופת חולים. אתם יודעים שיש פסיכולוג של קופת חולים, זה עולה חצי מפסיכולוג רגיל. מה החיסרון שלו? הוא גרוע. אתה בא אליו, אתה אומר לו, אני בדיכאון, אומר לך, אתה בדיכאון, אני פסיכולוג של קופת חולים. יש פה מושתלי לב? תראו, די מדהים שהרפואה הם כל כך מפותחת שרופאים מסוגלים להשתיל לב בגוף של בן אדם, שיא הטכנולוגיה, אבל מה, כשהם היו צריכים לחשוב על דרך להעביר את הלב ממקום למקום, צידנית של מוכר ארטיקים בים. לא יודע מי שמכם מכיר, מכירים כרטיס אדי? אתם חתומים על כרטיס אדי? מי שחתום על כרטיס אדי יודע, כרטיס של תרומת איברים, כן, יודע שאפשר לסמן מה בא לך לתרום, כאילו שמישהו יגיד לב בסדר, כליות בסדר, תשאירו לי יד ועין כדי שאני יכולה לעשות למלאך המוות. תודה. בואו נספר לכם, אני הייתי במשטרה, למדתי משפטים והתגייסתי למשטרה. הייתי באמת שוטר, חוקר כזה וכאלה. לא יודע אם אתם יודעים, מידע מתוך המשטרה, שוטר שתופס גנב מקבל תעודת הוקרה. כאילו אומרים לו, אנחנו בהלם שאתה אפקטיבי. לא מאמינים. אני אוהב טרמפיסטים, אבל טרמפיסטים ספונטניים. אני לא אוהב את אלה שמחזיקים שלט עם היד. לחשוב שערב לפני הבן אדם ישב על המחשב, הקליד, הדפיס, נעילן, אחי, יש לך זמן, סבלנות, יכולת הפקה, לך תעבוד, תקנה אוטו. פעם עצרתי לי הטרמפיסט שהחזיק שלט לנתניה, פתחתי את החלון, הוצאתי שלט, לא. אני רוצה לבדוק משהו. תגידו לי, זה רק אצלי או שלכל נהגי המוניות בישראל יש את אותו סיפור חיים בדיוק? תמיד כשאני עולה על מונית, אותו סיפור חיים, תמיד הבן אדם אומר לי, אני הייתי 30 שנה בארצות הברית. הייתה לי שם דירה יפהפייה, אישה יפהפייה, נדלן יפהפייה, משפחה, הכל יפהפייה, אבל הכל פייק, הכל שטויות, אין כמו להסיע אותך לקניון רננים. תודה רבה. להיות קומיקאי, שאנשים מזהים, זה כיף גדול. למה? כי אתה בא טוב לאנשים, אנשים רואים אותך ישר, אתה מעורר אסוציאציה חיובית, מצטלמים איתך, סלפי וכו'. יש יומיים בשנה שאתה לא בא טוב לאנשים, אמיתי זה יום הזיכרון ויום השואה. אתה הולך בחוץ, אנשים מסתכלים עליך עם פרצוף של ביום כזה לא מכובד. בואו נדבר על מוות. מי מת קודם, גברים או נשים? כן, גברים. קודם כל, שימו לב שגבר באזור גיל 70, מרוך כזה, נכון, נראה כמו צימוק, והאישה הענק הירוק. עכשיו, אנחנו בדקנו את זה בתוכנית שאני מנחה, לא חשוב שמות החפרנים, וגילינו למה זה כך. באמת שנשים מעריכות חיים יותר מגברים, בדקנו, יש לזה סיבה אבולוציונית, וזה כי יש האבולוציה מעדיפה שנשים יעריכו חיים, כי הן הופכות לסבתות, הן דואגות לנכדים, זה נקרא סבתאות. בגיל מבוגר יש להן תפקיד, והתפקיד של הגבר זה כמובן להתגדל ולהתקדש מרבה. לפני שנה וחצי פנתה אליי מישהי בפייסבוק. כשאתה קצת מוכר מהטלוויזיה, פה ושם נשים פונות אליך בפייסבוק. עכשיו היא פנתה אליי, כתבה לי מייל כזה בפייסבוק, באופן טבעי נכנסתי לפרופיל שלה כדי לראות איך היא נראית. נכנסתי, לא הייתה שם תמונה שלה. כל הפרופיל היה מלא בתמונות של פרחים וסוסים. אמיתי לגמרי. עכשיו, ביקשתי ממנה לשלוח תמונה כדי לוודא שלא מדובר בפרח או סוס, כמובן. פחות קהל היעד שלי. כאילו, שלחה תמונה, נראתה טוב מאוד, הכל בסדר, שלחה תמונה, החלפנו טלפונים, התכתבנו, דיברנו בטלפון, קבענו להיפגש. זה היה בסדרות רוטשילד בתל אביב, סדרה אפלולית משהו, אני מחכה, מת מסקרנות, 7:30 בערב, חושך,
עכשיו, למרות שראיתי איך היא נראית, אבל בכל זאת זה דו-מימד, כן? זה JPEG, עכשיו זה ה-3D כמובן. אני מת מסקרנות, עכשיו, מתוך הסדרה יוצאת מישהי שנראית כמו לא התמונה. זאת אומרת, היא והתמונה במצא את ההבדלים, יש הבדל אחד, היא. למה לשלוח תמונה לא מייצגת? הרי מהר מאוד אני אעלה על המרמה, גבירתי. לא משנה, ישבנו בבית קפה מסעדה, הגברת הוציאה תיק כזה של גברות, הוציאה סיגריה מתוך התיק והתחילה לעשן. אני לא מעשן, לא ממליץ לכם לעשן, יש לזה השלכות קשות, אבל אני שותק, מקובל עליי, הגברת מעשנת. ואחר כך היא רצתה שנזמין ביחד משהו לאכול, הבנתי שזה סוג של מבחן, ואז היא אמרה לי, בוא נזמין נתח קצבים. ואז באותו רגע אמרתי לה, תקשיבי לי, אני צמחוני כבר כמעט 10 שנים, אני לא אוכל בשר פה. היא התחילה לצעוק עליי שם במסעדה, היא התהפכה עליי לגמרי, התחילה לצעוק עליי שזה שלא אמרתי לה מראש שאני צמחוני, זו הפרה של... זו רמאות. עכשיו, את לא נראית כמו התמונה ואת מאפרת לי על הראש. אם אני רמאי, את פרק של כל בוטק, גבירתי. איך הדייט הזה נגמר? הגברת הזו הוציאה מתוך התיק שלה כדור ובלעה. מכירים כדורים של מחלות? עכשיו, זה מעורר 100% סקרנות. מה החולי שאנחנו מתמודדים איתו במצב הכל כך פרלימינרי של הקשר? בלעה כדור מול הפרצוף שלי, אפילו לא בשירותים, בפינה צידית. שאלתי, לא התאפקתי, שאלתי אותה, מה יש לך? אז היא אמרה שיש לה דלגת בחניכיים כבר חצי שנה. זה כאילו אלוהים אומר לך, אחי, נתתי לך כל רמז אפשרי, רגע לפני הברקים תברח.